אייל היה ילד רגיל, ילד ככל הילדים. אנחנו הגענו לסוסיה כשאייל היה בן 6, באמצע הכיתה א' הוא הצטרף, חזרנו משליחות בניו זילנד. והוא היה ילד שמח, ילד רגיל, ילד מאוד מאוד סקרן, ילד שאוהב לחקור את העולם, ילד שאוהב להתעניין בהרבה תחומים. לא מאוד מאוד חכם בלימודים, ילד באמת ממוצע. הכישרונות שלו והיכולות שלו באמת לאט לאט שהוא בגר, היו מאוד מאוד יותר ויותר בולטים. הוא היה ספורטאי, אהב מאוד לעשות ספורט באופן כללי, במיוחד כדורסל. ואהב מאוד לעשות יצירות ואומנות, וכל מיני התנסות בפינטרסט ולחוות כל מיני דברים. סיפרו לנו שהיה תלמיד שהוא למד איתו יום בוקר מ-6:30 עד 7, תלמיד ילד מחונן מאוד בגיל בית ספר יסודי, שלמד איתו כל יום. במשך 2.5 הם למדו כל בוקר, גמרא, בקיאות, גמרו 2.5 מסכתות, באמת בקצב מטורף ובידענות מופלגת. אחרי שאייל נפל, אז הזמנו אותו לשמוע איך היה, ספר לנו כמה מילים על אייל, אז הוא אומר, אני לא יודע, אני לא מכיר אותו, פשוט ישבנו ולמדנו. לא דיברנו בכלל, אז זה היה משהו שהוא באמת פשוט ללמוד. סיפור נוסף אולי שמספר על התכונות אופי שלו, אייל התנדב בעמותה שנקראת נופשון שומרון. עמותה שמארחת בסופ"ש עם אנשים בעלי מוגבלות מבוגרים, מוגבלות מאוד מאוד קשה. שם אגב הוא הכיר את אשתו. ואחד הנערים שם, אחד המשתתפים שם, החניכים שם, הוא כבר מעל גיל 20, היה מאוד מאוד מוגבל והיה לו חלום לכתוב ספר. אז הוא ביקש שמישהו יאייר לו את הספר, ואייל אייר לו 2 ספרים שהוא כתב על סיפור חייו בהתנדבות. היה בקשר איתו, גם קשר מאוד מאוד רציף עם אחד החניכים, היה לוקח אותם לטיולים. במסירות באמת מאוד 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 גבוהה, למען באמת מטרה מאוד ערכית ויפה. בין משפחות הפשע לטלוויזיה השטחית, כמו רקפות בין הסלעים. בשמחת תורה אייל ומיכל היו אצלנו, וכמובן שמהר מאוד גם אותו גייסו. הוא, לפי מה שסיפרה לנו מיכל, הוא הבין שהולך לקרות משהו רציני, הצוות שלו וגם הוא בתוכה מאוד רצו להיכנס לעסק ולהתחיל לתת תרומה משמעותית להתמודדות עם מה שעברנו. תוך זמן קצר יחסית, ברגע שהכניסה הקרקעית התחילה, הם היו בין הצוותים הראשונים שנכנסו. הוא היה 4 פעמים בכניסות ויציאות. בכניסה הרביעית, שהייתה מיד אחרי הפסקת האש, הם היו במשימה מאוד ספציפית ומאוד נדירה של חילוץ גופות של חטופים, שלגביהם היה מידע מודיעיני מדויק שהם מוחבאים באיזה מנהרה. הצוות שלו קיבל את המשימה להוציא את הגופות האלה. המשימה הייתה מה שנקרא משימה ערכית, והיא בוצעה ביום חמישי כ"ד בכסלו בשעות הבוקר. בדרך לפיר שהוביל למנהרה הזאת, הצוות עלה על מטען צד, אייל והצמד ברזל שלו, קראו לו גל אייזנקוט, הלכו בסוף הכוח, הם עלו על המטען, אייל נהרג במקום, גל פונה ותוך זמן קצר גם כן נפטר מפצעיו. המשימה לא הושלמה על ידי הצוות הזה, הצוות יצא החוצה, ויומיים לאחר מכן צוות אחר של היחידה נכנס ומצא 2 גופות של עדן זכריה ושל זיו דדו, החזירו אותם לקבר ישראל, ובהמשך המנהרה הזאת התגלו עוד 3 גופות, סך הכל במבצע הזה חולצו 5 גופות. בכניסה הראשונה שלהם, הצוות סיפר שהם עשו מעגל כזה של שיח הלוחמים, על החששות ועל הדאגות שלהם לפני הכניסה. נזכיר לנו את התקופה, זה היה מאוד מאוד אי ודאות גדולה מאוד סביב הכניסה לעזה, והיה הרבה חששות. כל אחד סיפר ממה הוא מפחד, ממה הוא חושש, ואיך מתגברים על הפחד. אז החבר'ה סיפרו שאייל סיפר שמה שעוזר לו להתמודד עם החששות ועם הפחד, זה להבין שאנחנו בעצם בסך הכל שורה בהיסטוריה.
שאנחנו חלק קטן מאוד מההיסטוריה הכללית, וזה עוזר לנו להתמודד עם הפחד היומיומי, עם הרגע עכשיו שזה מפחיד, כן, אבל אנחנו בעצם חלק ממשהו מאוד מאוד גדול, ואנחנו אומרים שבאמת, גם לנו, לי לפחות, זה מאוד עוזר שאנחנו מסתכלים על האירועים שאנחנו מצויים בהם ביום יום עכשיו, כחלק משרשרת הדורות שלנו, מההיסטוריה של עם ישראל. מתחבאים בין הישנים ברחוב לדקירות במועדון. אייל, השם השני שלו זה מאיר, גם גל אייזנקוט אגב, השם השני שלו זה מאיר, ושניהם נפלו בערב חג האורים. ואנחנו יודעים ששניהם רצו מאוד להוסיף אור וטוב בעולם, שניהם רצו לעסוק בנושאים שקשורים לרפואה ולהוסיף ולהיטיב, ואנחנו בטוחים שאייל היה יכול להיות רופא מצוין עם כל הכישורים שלו והרצון שלו באמת לעזור לזולת. ואני חושבת שהמלחמה הזאת היא ממש בני האור בבני החושך, שהאויבים שלנו רוצים להוסיף רק חושך בעולם ורוע, והתפקיד שלנו בעולם עכשיו זה להוסיף אור. ולהוסיף עוד מעשים טובים, ושכל אחד ייקח לעצמו באמת עוד מעשה טוב, ולא להסתכל על אחרים ויגידו איך אתה עושה מעשה טוב, אלא איך אני מוסיף אור, ואני משתדלת לפחות. להשתדל כל הזמן להוסיף אור, כדי שמעט מן האור יגרש הרבה מן החושך, וזה התפקיד שלנו בעולם, להיות אור לגויים, קודם כל לעצמנו, לעמנו, ואחר כך גם לגויים. בין מה שבדרך כלל קוראים בעיתון, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, וכשהיא